נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל, בואו להתארגן איתי למפגש בחולון. אני מתחילה עם קרם לחוט כליל של מאמיקר, מלחכת את השפתיים עם הלאביוס שפעם לא אהבתי והיום אני שרופה עליו, עם הביוטי בלנדר מורחת את המייקאפ החדש של סופט טאץ', שאגב עשיתי עליו הגרלה באינסטגרם שלי. ויש שם גם קופון הנחה, אז אם אתם עדיין לא עוקבים אחריי, זה הזמן. הוא מאוד כליל ליום יום עם SPF 20 ומיועד לאור שומני. אני מקבעת את הכל עם הפודרה השקופה של פלורמר והמברשת של ביוטיקר. משתמשת במסקרה החומה של פלורמר כג'ל הגבות, כי גיליתי שהוא עושה עבודה ממש טובה ככה. מורחת מסקרה עמידה במים של מלווילז עם המברשת מניפה של גאיה קוסמטיקס. אני שמה לי המון מההיילייטר המושלם של אופרה, שנקרא רודאו דרייב, כמובן כל הכישורים למוצרים למטה. מחממת את הפנים עם הברונזר של אופרה והמברשת של ביוטיקר כמובן, ומקנחת בשפתון צ'ארמד של אופרה שאני חורשת עליו. מורידה את הסימנים על נייר, ולריח כליל ורענן אני משתמשת בבאדי מיסט של ויקטוריה סיקרט פיור סדאקשן. ועברתי לשיער, כמובן לפני הכל אני מורחת על כל השיער את המגן חום של פנטן ומברישה אותו עם המסרק של ג'ול. עם המחליק של המיקה אני מראה לכם טריק קטן, שהטלטלים יהיו יפים יותר אני קודם מחליקה עם המברשת שתעזור לשיער להיות חלק יותר. ועוד טריק, לסלסול מהיר יותר אני אוספת את השיער לקוקו ומסלסלת רק את הקוקו עם המסלסל של המיקה, ולבסוף כל השיער ייראה מטולטל. ומקבעת אותו בקטנה עם הספרי אנדן שגם הוא במקרה של המיקה. ונעבור ללבוש, האוברול מרומוי, הגופיה מחול, לא זוכרת מאיפה, השעון מעדי, השרשרת מחותם, המשקפי ראייה מרייבן, והעקבים מ-To-Go. חייבת להגיד שאני חולה על הלוק הזה. טוב, אז הגעתי לקניון, הנה הוא פה, כמו שאתם רואים. ועכשיו אני אכנס. הגענו, תראו, כולם פה, היי, מה קורה? היי, אוס. שרי עושה תסרוקת ליסמין. אני לא מבינה בשיער, אני יודעת בזה של ביוטי ואני לא מבינה בשיער. לא נכון, היא מבינה באיפור יותר טוב ממני. מה בתיק איפור של רבי? אומייגאד, אומייגאד. זה תיק איפור לצבא, שתבינו בנות. כולם שואלים אותי, מה שמתי? הם כבר בתיבת המידע למטה, מה ליפסטיק? תעלו, שתראי לנו איזה תמונה, הנה הבנות. שלחו לי עכשיו את התמונה שלכם מהתור. מחכות לצאת! מה זה מתרגשות? אנחנו עוד שנייה באות אליכם. בהתרגשות. רגע, חבור. רגע, גם אני חיים. היי. גם אני קיימת. היי! יוצאים לדרך. היי, יצאנו לדרך, איזה מרגש! לא, לא, לא. בואו, בואו. אנחנו הולכות בדרך. אני ממש מפחדת. חשבתי שאף אחד לא יגיע. חשבתי אולי יגיעו כמה וזהו. אני אוהבת אותך. יהיה טוב. מעלית, מעלית. אנחנו עולות במעלית. אוה מייגה. איזה כיף. אוה מייגה. וואי, הלב שלי דופק עם מלא. יאללה בנות, צעקו. אני נראה לי מצערת. אוה מייגאד. אומייגאד, תראו אתכם. איזה מהממות. חולה עליכם. הגענו. ביחד! אתן הכי חמודות בעולם!
מאיה ואני שרפה על העיר. איזה מתוקה. מה קורה? תראו עם מי אני פה. מאיפה זה? לי אחותי הזמינה את זה מהאיבאי. זה ממש יפה. המפגש עוד שנייה, קרב לסיום. אני עייפה. בא לי כבר הרגליים שכואבות, העקבים שלי, אימאלה. נגמר, אנחנו נפרדות מכן. מחכים שכל הבנות יגיעו, כי יש פה בלגן. סיימנו. היה מטורף. כאילו שרי איך היה. היה פסיכי. טוב, הגעתי הביתה, אני חייבת להגיד שהיה מפגש מדהים, אני כל כך נהניתי ואני אוהבת אתכן מלא מלא מלא, כל זה לא היה קורה בלעדיכן.